שאני מתבאס על זה שאני חושב על עצמי שכנראה אני... היה אחד שאמר... אתה יכול לראות רק לראות? היה אחד שאמר, אז מה אתה מציע? יש לי הצעה. מה ההצעה שלך? שכל אחד יעשה משהו מרגיש שנכון לו לעשות, כאילו... לא חייב לדרך מסוימת. כל אחד בסופו של דבר עושה מה שהוא חושב שנכון לעשות, רק אנחנו שואלים אותו מה הוא חושב שנכון לעשות. האמת היא... שאם כבר אני רץ מתישהו לאנשהו, אז זה כבר בדרך הזאת, אבל זה קורה לעתים רחוקות. יפה, זה בדיוק מה שאני עושה לי, זה בדיוק, זה הדבר האופטימלי. בסדר, מה האלטרנטיבה? תראה, אני אגיד לך משהו, כל זמן שבן אדם לא מבין שבכל דבר יש חיסרון, אז כשרע לו, הוא יכול לנסות לרוץ לאיזה צד. הוא אומר, רגע, אולי אם אני אעשה ככה יהיה לי טוב, אולי אם אני אעשה ככה יהיה לי טוב, אולי אני אעשה ככה יהיה לי טוב. אוקיי, אבל אם הוא מבין את הקטע שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, ובכל זאת לא טוב לו, אז הוא אומר, אוקיי, אני צריך לנסות לרוץ למקום שהוא מחוץ לחיסרון וליתרון, למקום שהוא... שבו משהו מעבר לזה, כאילו. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, אם אתה, זה מה שאני אמרתי גם קודם, אם אתה רוצה, אם אתה חושב שיש איזה דבר שיכול לגאול אותך, אז אתה רץ לשם. אבל אם אתה מבין שבסופו של דבר מה שבאתנו לך יהיה חיסרון, אם אתה באמת מבין את זה, זה קשה להבין את זה. אנשים עדיין מדמיינים שאם יהיה לך ככה וככה. אני די מבין את זה, כאילו אם כבר אני רץ לאן שאני חופר לאותו כיוון. שמע, נגיד מה שאתה מציע, אני חופר לכיוון הזה, אוקיי? אני פשוט עכשיו, אכן נניח 30 קילומטר שחפרתי, אני פשוט יושב וזורק את המעדר על הרצפה ואני אומר, סמק, אין לי כוח לחפור. מדי פעם אני בא מתעורר, נותן לזה כמה חבטות. בסדר, בסדר, ככה צריך. ככה צריך. זה מה יש, מה לעשות. אני משלים עם זה שכנראה אני לא... כשרוב הסיכויים שאני לא אגיע לצד השני, כנראה אני אמות עם המעדר ביד. באמת. רוב הסיכויים. אתה לא אוהב את משלים את זה. אני כן. לא משלים, אבל באופן יחסי אני יותר ויותר משלים עם זה, כי... עד שבאמת אשלים. אני רואה גופות לידי בכל מקום. טוב, משהו. זה כזה קשה לי, זה... עכשיו בוא נדבר על משהו אחר. קשור לזה, היבט נוסף של הדבר. לכאורה, מה יש לך להפסיד הרי? מה יש לך להפסיד? בתהליך. אם אומרים לך, בוא תפתח את השכל שלך, מה יכול, איזה נזק יכול להיגרם לך מזה שתפתח את השכל שלך? עכשיו, מאחר שפה יש אנשים עם שכל... מאחר שיש פה אנשים עם שכל מפותח, תכף ימצאו לי גם מה רע בזה שהשכל שלך מתפתח. בסדר, בסדר, אבל בוא נלך על פי הפשט. לא כל דבר להביא להפך. בוא נלך על פי הפשט. אם יהיה לך יותר שכל, יהיה לך יותר טוב, כאילו, מה יכול להיות, איזה נזק יכול לגרם לך מכך שיהיה לך יותר שכל? תוכל לפתור יותר דברים, תבין יותר דברים. אני אגיד לך. רבי נחמן אמר למישהו, תלמד את הספר שלי, גם אם לא תהיה צדיק, לפחות תהיה חכם. אמר לו, אם אמר מי שילמד את השכל, מי אמר מי שילמד את הספר שלי, יהיה נעשה בעל מוח, יהיה לו שכל. גם אם לא תפצח את הנוסחה, את האופטימלי, גם לא תהיה אלוהים, אבל נהיה לך שכל. זה טוב? מתי הפעם האחרונה שנתקלת בבעיה שלא אמרת, הלוואי שהייתי יודע איך לפתור את זה. הרי כל בעיה שיש לך, אתה אומר, וואלה, וואלה, אם רק הייתי יודע, אם רק הייתי חושב, אם רק היה לי רעיון, מאיפה באים הרעיונות, אם לא מהשכל? הרי שכל זה לא מצרך נפוץ כל כך, אתה יודע, ואם יכול להיות לך יתרון תחרותי גדול. קח דוגמא את הבעיות שיש לך בחיים, בלי קשר לאושר, בלי קשר לאושר, אין מחיר, עזוב, קח את מה שאתה עושה. יש מחיר, זה העניין. קח רגע אחד, תקשיב. שכל זה בא עם מחיר. תקשיב, שכל זה דבר ששווה יותר מכל דבר אחר. אבל הוא בא עם מחיר כבד, עם הזדהות עם הרעיון. מה? הזדהות עם הרעיון שכדי לצאת מהלוק אתה צריך להשיג 100% שכל. לא, מי אמר את זה? אתה. לא. אתה חייב לחשוב את זה כדי לנסות להשיג שכל? כן. אבל זה תלוי גם מה לומדים. מי אמר לך זה? מסכים איתך, גם כן נכון. מסכים, אבל אני מדבר באופן כללי. אם הוא אומר, אני רוצה לפתח את החשיבה שלי, תפתח את החשיבה שלך כמה שיותר. אני לא רוצה. אלא אם כן אני רואה מזה תועלת. שהתועלת היא להרגיש טוב. אבל ככל ש... אז לא, מה אתה משחק אותה להרגיש טוב? אתה רוצה להרגיש טוב באופן כללי או באופן ספציפי, בדברים ספציפיים?
אם באמת מה שחשוב לך בחיים זה רק להרגיש טוב, אבל זה לא רק מה שחשוב לך בחיים, חשוב לך גם מטרות יומיומיות. נכון. יפה, בשביל להשיג אותה מה אתה צריך? שכל. אני מדבר רצינות. כן, כן. כל מטרה שיש לך בחיים, אין לך יותר שכל, החיים שלך יותר קלים. אבל בזמן שאתה... זה נכון, שאם אתה חופר, רגע, רגע, זה נכון, שאם אתה חופר, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אתה יכול נגיד להשתגע מזה, נניח, בסדר? אבל, באופן כללי, אם אתה תפתח את החשיבה שלך, ותכף אני אביא היפוך, למה דווקא שאתה שואל למה אני רוצה את זה ולא את זה, למה דווקא זה מפתח לך את השכל עוד יותר? חבר, איזה היפוך, נכון? בכל מקרה, אם אתה נגיד שואל שלוקלות, נגיד אתה לוקח דברים והופך אותם, לוקח דבר, אנחנו מחויב, הופך אותו לאפשרי, בודק את ההפכים, בודק דברים על החשיבה שלך, מתחילה להתפתח. זה משהו שטוב לך ביום-יום, כאילו. אתה מדבר עם אנשים, אתה יותר זורם, אתה יותר שולט בשיחה. עכשיו, ולמה אם אתה שואל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה יכול להיות שזה מפתח לך את השכל הרבה יותר מאשר להביא היפוכים? כי בבית מסוים, בעצם יש אתה בכלל מעיז לשאול למה אני רוצה את מה שאני רוצה, זה סוג שאתה כאילו בעצם משדר לעצמך לפה שום דבר לא מחויב. גם אם לא מצאת את התשובה, בעצם זה שהעזת לשאול בכלל למה אני רוצה את זה, זה כאילו אתה בעצם אומר סוג של אמירה, אתה כאילו אומר לתת מודע, תקשיב, שום דבר פה לא בטוח. גם אם אתה בטוח שאתה רוצה את זה, זה לא בטוח. עכשיו, האמירה הזאת, היא כאילו מזעזעת לך במנגנון שכשמישהו אומר לך משהו, אתה כבר בודק אותו. עכשיו, גם אם לא מצאת התשובה לשאלה למה אני רוצה את זה, בעצם זה ששאלת, שבכלל היה לך את האומץ לשאול, זה כאילו לקחת משהו שאתה בטוח שהוא נכון, ואמרת, מי אמר שזה נכון? גם אם לא מצאת התשובה, גם אתה אומר, ועכשיו אם אתה אומר ולא מצאת את התשובה, אני אשאל עוד פעם. מה המשמעות של זה? זה כאילו אין דבר כזה שמשהו פה מחויב, גם אם אין לי תשובה, אני אשאל עוד פעם. מה את מעניינת לנו? תסבירי. זה נכון, זה... זה לזעזע את המערכת, סוג של לזעזע את המערכת, ואז גם אם לא מוצאים פתרון לדבר ספציפי אחד, זה משהו שנטמע, ואז הוא יכול להגיע באופן אוטומטי בדברים אחרים. קשה לי קצת להסביר את זה. אבל הסברת את זה טוב. Okay. אני מכסה דבר, אם אתה נגיד, תקשיב אתה, אם אתה נגיד לוקח רצון, אני רוצה שיאהבו אותי. למה אני רוצה שיאהבו אותי? אתה חופר וחופר וחופר. ונגיד שלא, ונגיד שלא התקדמת, אחרי שלושה ימים, שישבת ככה, 100 שעות, למה אני רוצה שאהבו אותי? לא יודע, נמצא בדיוק באותה נקודה, איזה תועלת צמחה לך מזה? לכאורה, לא הבנת שום, לא זזת. אבל איזה תועלת צמחה לך מזה? שבעצם, במוח שלך, אתה בעצם לקחת דבר שנתפס כמחויב, אתה לא מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, נגיד שהוא לא זז, דוגמה. אבל כתהליך, אתה בעצם פיתחת, אני אתן לך דוגמה. את התוכנה של... לא, אני אתן לך דוגמה מוחשית. קח את הקיר הזה. דחוף אותו, יזוז? לא. לא. אם נדחוף אותו שלושה ימים, מאוד יכול להיות שהוא ייפול. בסדר? נניח. עכשיו תקשיב טוב טוב. קח מישהו חזק, דחוף אותו, נגיד שאתה לא מצליח. אוקיי? עכשיו תראה. אם אני אומר לך, רד למטה, תעמוד ליד הבניין, תתחיל לדחוף את הבניין. עכשיו רגע, גם אם אתה לא תצליח לדחוף את הבניין, אבל אם אתה שלושה ניסית לדחוף את הבניין, אחר כך שיביאו לך לדחוף מישהו, אתה עושה לו ככה והוא נופל. אבל איך יכול להיות? אבל אני שלושה ימים התאמנתי לדחוף את הבניין, ולא, הבניין לא זה, זה עומד באותו מקום. אבל השריר של לדחוף בניין, שזה מחויב, ואתה אומר, הוא מחויב, אני אדחוף אותו, למרות שהוא לא זז. הבניין זז? הבניין לא זז. אבל היכולת שלך, היכולת לקחת דבר לדחוף אותו, זה עכשיו, אם אתה אומר כן, אבל אני כבר יומיים דוחף אותו, הוא לא זז, מה זה עזר לי? ואז אתה עוזב, אז איבדת את היכולת, את הקונפליקט, אתה מבין, אז הוא לא פיתח אותך. עכשיו, קח דוגמה, נגיד שאתה לוקח, למה אני רוצה משהו מסוים, ואתה חופר, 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 גם אם לא מצאת את התשובה. עכשיו, אופים לך איזה משהו קטן, ואה, מה הבעיה? הנה, מצאתי את התשובה, איך זה בא לך כל כך מהר? כי חפרת על הדבר האחר. וכמובן שיש גם את הדברים הרגילים של הפיתוח של החשיבה. עכשיו, פה יש מסלול שתיאורטית אמור גם להוביל אותך לאיפשהו, מעבר לזה. עכשיו, מה עם הטענה שאומרת, אבל אף אחד לא הבין?
מה הייתה? אז אחד, או אני לא בטוח שיש מישהו שהבין, או אני לא בטוח שאני הבנתי, או כל מיני כאלה. אז השכל אומר שמבית מסוים, אם אתה מתחיל לעשות חישובים של אחרים, סימן שאתה לא כל כך שקוע בעניינים של עצמך. כי אם אתה דואג לעצמך, אתה אומר, מה אכפת לי מאחרים בכלל? אם אני טוב לאיפה שאני, מה אכפת לי שאחרים אומרים לי ששם יותר טוב? נגיד שהיית רואה דוגמה, נגיד שעכשיו אני, עכשיו נגיד יראה שיש ממחר כל כדור הארץ, פתאום יבוא איזה מישהו, נגיד יקראו לו המשיח, נגיד, וכולם ילכו אליו, ויגשים להם את המשאלות, וכולם נגיד יהיו מאושרים. כולם מאושרים. אם אתה טוב לך, נגיד לו, אני החתול. החתול זה מזיז שכולם התחילו להיות מאושרים? מה אכפת? לא הוא חתול. אין לי בעיה, רוצים שיהיו מאושרים, שיהיו מאושרים. אני לא חסר לי כלום בכלל. מה אני מנסה לומר? אם טוב לך, תקשיב טוב, אם טוב לך, מה אכפת לך שכולם אומרים לך שהם יגיעו? וגם להפך, אם רע לך, מה זה משנה שכולם אומרים לך שהם סובלים? אתה רע לך. אבל לא זה הנקודה היא... נניח לא, הנקודה היא, הנקודה היא שאתה צריך להתחיל מהשאלה הבסיסית, האם אני טוב לי פה או לא. אם טוב לי פה, לא מעניין אותי מה סיפרו. אם לא טוב לי פה, איך אני פותר את זה? אמת. יפה. אמת. טוב לך פה. אבל אני רק אומר שמבחינה סטטיסטית, אם אתה מסתכל נניח על... אני סטטיסטית, אבל אם רע לך, אתה לא בודק סטטיסטית. אז אני אגיד לך מה הכוונה שלי. אתה עושה תוכנית עסקית. אתה אומר, מה הסיכוי שלי להצליח ב-X? נגיד אתה בכלא לקטרז. אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך. למה לא? אני אסביר לך. אתה עושה תוכנית עסקית רק כשלא אכפת לך לא להצליח. אם אתה אומר, אני חייב להגיע לשם בכל מקרה, גם אם אין תוכנית עסקית אתה מתקדם. אין לי תוכנית עסקית, אבל צריך להתקדם, כי פה אני בכל מקרה לא יכול להישאר. תוכנית עסקית זה אם יש לך פריבילגיה ואני יכול לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה. אני חושב אתה בכלל לקטרז, ואתה יודע שכל מי שניסה לברוח מת, אוקיי? אתה יודע שאחד הצליח... ואתה גם יודע שמי שלא ניסה לברוח מת... אחד הצליח, לא, הם ישוכו לחיות בכלא, אתה יודע, תנאים של כלא. ברור, אבל זה ברור, כי אם אתה אומר, מי שניסה לברוח, לא, מה אתה אומר? מי שניסה לברוח בטוח מת. אולי אחד ניצל. מי שנשאר בכלא, הוא נחיה בכלא ואחרי שם עוד 10 שנים בסבבה. אבל אם הוא אומר לך, תקשיב, פה... מחר מוצאים אותך להורג. אם תרוץ... אבל איך לא מוצאים אותך להורג? עמד בגיל 80 כמו כולם. אבל זה הנמשל, אבל מה הנמשל? לא, הנמשל הוא שאתה... אם אתה נשאר בחיים האלה בכלל... אבל מה הנמשל? אתה בכל מקרה בחיסרון. בכל מקרה אתה קם בבוקר אתה בחיסרון. או שיהיה לך רע מזה שאתה מנסה להשיג כסף, או שיהיה לך רע מזה שאתה מנסה להשיג את הבחורה, או שיהיה לך רע מזה שאתה מנסה להבין למה אתה רוצה להשיג את הכסף, או שיהיה לך רע מזה שאתה מנסה להבין למה אתה רוצה להשיג את הבחורה. ממש בכל מקרה לך רע. זה לא שאתה אומר, לא, אני יכול לחיות בסבבה. אתה אומר, אני יכול לחיות בסבבה. למה לי עכשיו לסבך את עצמי? הרי ביום שאתה תפסיק לסבך את עצמך בלמה אני רוצה את זה, אז אתה תהיה מסובך ויש שאתה רוצה את זה. הרי מה אתה עושה? יש משהו שאתה רוצה, אז אתה אומר, אוקיי, במקום לנסות להשיג את זה, בוא ננסה להבין למה אני רוצה להשיג את זה. כאילו, אתה בסדר גם ממיר רע אחד ברע אחר. הרי אם לא תנסה להבין למה, אתה תסבול מהדבר. כאילו, אתה בכל מקרה סובל. עכשיו, אין למה, בגלל שאתה כבר חופר הרבה, אתה אומר, רגע, אז אני כבר סובל בגלל זה. תפסיק לחפור בזה, ישר חוזר לך, סבל הקודם. אם פעם סבלת מזה שאתה בלי הבחורה, נגיד, ועכשיו, אתה נגיד, התחלת לחפור, למה אני רוצה אותה, למה אני רוצה אותה, למה אני רוצה אותה, למה אני רוצה אותה, אוטומטית, זה שאתה רוצה את הבחורה כבר שכחת. אתה חופר, למה אני רוצה, אתה לא סובל מזה שאתה רוצה אותה, סובל מזה שאתה לא מבין למה אתה רוצה אותה. טוב, עזוב אותי, תראה כמה אני סובל מזה שאני מנסה להבין. בואו נפסיק לנסות להבין. אוקיי. בוקר טוב, רע לך מזה שאתה רוצה את הבחורה ואין לך אותה. חזרה הקודם. מה, לאיפה תברח? אתה אומר כאילו גם אלה שבכלא לקטרז סובלים, מעניינים אותם כל היום, וגם אלה שמנסים לברוח בתעלות גם סובלים, מה זה משנה כאילו? לפחות לאלה שבתעלות ישראל... פה תיאורטית, גם אם אף אחד לא יצליח לברוח, פה תיאורטית אולי תצליח לברוח. פה מחויב שאתה בבעיה. פה אתה אולי בבעיה. שאלה איפה אתה סובל יותר. תבדוק איפה אתה סובל יותר, איפה שאתה נמצא באותו רגע, אבל אתה בכל מקרה סובל. אין למה, פה זה סבל שאולי אתה מתקדם החוצה.